סגן ניצב בדימוס בועז גוטמן, שלום, לילה טוב לך. שלום. לשעבר ראש מפלג החקירות במשטרה. טוב, שאלת השאלות שדנו בה לא מעט אתמול, עיתוי חקירתו של דוד ביטן, האם הוא עיתוי מקרי, כפי שהסבירו לנו במשטרה? אין שום דבר. כל דבר קיים במשטרה חוץ ממקריות. לא שביטן הוא צדיק הדור, אבל החוק שמסתובב הוא מאיים על המשטרה. ולכן זה צריך להיות סימן לכל חברי הכנסת, בכלל לא שייך ימין ושמאל. דעו לכם, אנחנו נגיע. גל הירש, למי שהזיכרון שלו קצר, עמד להיות מפכ"ל, מצאו, ברגע שהוא לא התאים להם לסרט, מצאו את הדוח הזה עם ערימות של שקרים. לא, זה היה במס הכנסה, העברנו, הוא מתקשר לזה. ומאז כבר שנתיים מחכה גל הירש להודעה על סיום החקירה הזאת. כן, אבל מה שקשור למשטרה, יש כל דבר, אמרתי, חוץ ממקריות. המשפט של ארביב מקרטע, המשפט של ניסו שחה מקרטע, המשפט של רות דוד מקרטע, אבל אם צריך מישהו שלא מכוחותינו, זה מיד מוצאים. גם ביטן, הוא פה הולך לחתוך כלי תעמולה של המשטרה. אגב, זה לא הליכוד בכלל, אנשים לא יודעים. פרופסור רובינשטיין, פרופסור פרידמן, פרופסור קרמניצר, הם קבעו וכתבו והתבטאו שאין ידיים ורגליים לעניין הזה של המלצות משטרה. אני, היות ואני על גם... על החוק הזה שמונח כרגע כן, על הפרק, כן, על החוק כן, של כן. המשלם. כן, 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 יש התבטאויות שלהם מפורשות. היות ואני גם לימדתי בארצות הברית וגם הופעתי בפני מאות סוכני FBI, אין דבר כזה שהאג'נט אין צ'ארג' של העיר ניו יורק בלבד, 12 מיליון, הסוכן המפקד של כל ה-FBI בניו יורק, בוקר קם ומודיע, אנחנו ממליצים להעמיד לדין את חבר הקונגרס. אבל שמעת את תת-ניצב ורן קמין בקטע שהבאנו כאן במסגרת טור הלילה שלנו, הוא אומר לחברי הוועדה, הנה אני הולך עכשיו להרצות בפני קורס של חוקרים, איך אני אסביר להם את הסיטואציה הזאת שעומדת בפניהם? ערן קמין עשה סטנדאפ וטמן פח לחבר הכנסת אמסלם. אני ראיתי את כל השידור, גם ראיתי את השידור העתק והדבק של ערוץ 2, ובעקבות זה העליתי ליוטיוב לא רק את העתק והדבק, אלא גם את הסרט המלא. כמה קטעים הראינו כאן קודם. כן, כן. עכשיו, ערן קמין פשוט עשה הצגה לתקשורת. ערן קמין הוא לא קצין זוטר, הוא ראש חטיבת החקירות. אגב, בסוגריים, אני הבאתי אותו מהבית למשטרת ישראל, הוא היה סטודנט מצטיין, ומנכ"ל האוניברסיטה קרא לי, הוא אומר, לא, תיקחו אותו, אחרים ייקחו אותו, השבק או המוסד. הוא בחור מבריק, והוא עשה הצגה בתוך הכנסת. החוק מדבר על איסור פרסום המלצות. תכתוב מה שאתה רוצה. כמו שאתה כותב על האזנות סתר, הערכות. אתה לא מוצא את זה החוצה. כמו שטכנאי בחדר ניתוח לא מפרסם את הממצאים. מי שמפרסם את הממצאים ומחליט זה הדוקטור. אותו הדבר זה הפרקליט, אותו הדבר כמו פרקליט אמריקאי. אין דבר כזה. בדימוס גוטמן, מה, המשטרה נוקמת? היצר הזה קיים בתוך המשטרה כשאנחנו מדברים על נחקרים, על אנשי ציבור? קודם כל, אני לא יודע אם חבר הכנסת ביטן הוא תלית שכולה תחלת, אבל התזמון הוא נעשה במחשבה צלולה בדיוק כשהחוק מאיים על המשטרה, כי יש גם הפגנות בחוץ, ואנשים אומרים שחיתות, לבאר שחיתות, אז כבר הם לא... תראה, אנחנו, זו משטרה שיש לה מדינה, לא מדינה שיש לה משטרה. עד כדי כך? עד כדי כך. אני הייתי בחוץ לארץ, התפרסם מסמך בעיתון ישראל היום ב-26 ביולי, אני לא הייתי בארץ, יש לי אותו פה, שאומר שמיליון אזרחים יש להם רישום פלילי ואין בכלל נגדם כתב אישום. שזה מצמית, זה... או נתון אחר, שרק 1,056 איש סגרו להם תיקים בעין אשמה מקום המדינה. שזה נשמע משהו מטורלל לגמרי עכשיו. אין דבר כזה שמכניסים עיתונאים לתוך חדרי החקירות, כמו מיכל גרייבסקי מול העיניים שלי בחדר של מירי גולן, כמו כן, נחמה דואק. אבל המידע זורם החוצה, כמו שאנחנו רואים לא פעם בתקשורת. עיתונאים בתוך חדרי החקירות. נחמה דואק מול העיניים שלי במחוז תל אביב, עם הקצינים סגן ניצב מאיר כהן ורב פקד ירון בן צבי, אצל מירי גולן ביחה, מיכל גרייבסקי, שניהם ידיעות אחרונות. אין עיתון, אגב, אין עיתונאים, לא ממעריב, לא מישראל היום, לא מהארץ, שמטיילים בתוך חדרי החקירות. סגן ניצב בדימוס. ואני לא מדבר לפני 17 שנה, כי נחמה דואק מידיעות אחרונות זה 12, זה לספטמבר. סגן ניצב בדימוס בועז גוטמן, כמו תמיד מרתק, תודה רבה לך. תודה שבאת אלינו. בבקשה.